חברים, כאן בן ואנחנו בסרטון חדש של מיינקראפט, ואני רוצה לעשות סדרת מיינקראפט בערוץ הזה וגם סורווייבל, לא סורווייבל, הארדקור, סליחה. אז כן, אמרתי יאללה בוא נעשה הארדקור וזה כיף לי, איזה טריין משוגע, יהודי. וואי איזה מקום יפה, אבל לא בא לי לגור פה. האמת אני לא בטוח איפה בא לי לגור. אני תמיד, זה, ויליג', כאילו אני תמיד כאילו, what the freak? מה קרה לארנבים? הוא כזה צ'אנקי! הוא כזה צ'אנקי! בא לי להרוג אותו. הוא מזכיר לי את הארנב שלי, טוב לא משנה, שהיה לי. איזה פלאפי. זה חבוד! אני לא שיחקתי בעדכון עד עכשיו, אז כאילו בשינוי של הבייביז. אימא'לה איזה מתוק, בא לי לאכול לך את האף. ניam ניam ניam. איי. איפה בא לי לגור? אני רוצה לגור במקום, ואני בין הדברים הכי כיפים וואה? חתולי? חתולי, לבן כתטופת, פטופטפתי, איזה חמוד. אומייגאד, עוד שדחפת אותי מהר, יא פריק. זה פריקי בירקי. איזה ויליג' חרא אבל. למה? אולי יש פה בלקסמית? טוב תכף אני צריך רק 2. אני אזכור שהוויליג' הזה נמצא פה, אני רק אקח את הדברים שאני יכול. קח את המיטה. זה היה כאילו מוכה. אימא'לה, what the fuck, מה זה הראש הזה? מה זה הראש הזה? האף זה הדבר הכי פחות גרוע בראש שלך עכשיו. תסתכל את הגבות המחובר. איזה מצח. איזה מצח. אימא'לה, איזה מצחוני. אני רוצה לראות את כל התינוקות במשחק. המטרה שלי זה לסיים את המשחק, וכשאני אסיים אותו אולי לעשות גם את כל ה-achievements, שזה יהיה כיפי. מה שכן, האזור הארי הזה, מה זה יפה. אולי אני אגור באזור הזה. כאילו אני אקיף את זה כזה בחומות, יעשה ממלכה כזאת יפה, טירה כזאת, וואי, יותר מדי מחשבות. ביי. מוות אחד קטן והלך. קטן. אוכל, לא, בוא הנה. אתה יודע, אני כאילו סייק מיינקראפט כבר שנים, ואני עדיין לא חצפתי עץ. אני רק אוכל את זה, ילך ליד האבנים שם בינתיים. זה טוב שיש לך אור. חבל שהם לא, כאילו, איך אני אגיד את זה? עושים את האנימציה של העצים הנופלים. איך אני חייב לעשות את זה מתישהו. אני רוצה גם אחרי, אם אני אעשה את הסדרה הזאתי, כאילו, אז, כאילו, קודם, אם אני מגיע לדרקון, אני פעם במלא, כאילו, אני פעם יעלה סרטון, כאילו, אני רוצה, בוא נגיד לכם משהו, כשכיף לי, אני מעלה כל יום סרטון. כשציינתי את העמק סטרדיו, היה לי ממש כיף. הממה, איך אני אגיד את זה? וואי, איזה שחור! סליחה. כשאממה, התחלתי להיות צפוף, הלו"ז שלי היה עד כאן. אתם לא מבינים מה קרה לי. אני כאילו, איך אני אגיד את זה, אני אספר לכם על הדרך סיפור מאוד מלחיץ שקרה לי. אני הייתי לתומי כזה, הייתי בפארק עם חברים שלי וחברה שלי, וכאילו היינו, כאילו ישבנו, פתאום עוברים לידינו ארסים, קוראים לאחד מהילדות שם, כאילו מהחברה, וואי איזה שמנמן, קוראים לאחד מהילדות שם ילדת סנטר, אני לא יודע למה בלי קשר. עכשיו, הם עושים את זה עוד פעם, אחר כך חוזרים אותו ילדים על קורקינט, רק שהם הפעם יורקים למישהי, לחברה שלי בפנים ולה על היד. עכשיו, אני לא בעד מכות, אז פשוט חיכיתי שהם יעשו עוד סיבוב והשפרצתי להם קצת מים. בים במבום, איך אני אגיד את זה, זה יידרדר לזה שפאקינג כל חבורה שלמה של ארסים הקיפו אותי. הילד הזה שירק מסתבר הוא בן 11, וכאילו איך אני אגיד את זה, הוא פשוט טיפש, הוא שלח עליי את המרבונטה, איך אני אגיד את זה ככה. כמובן לא היה יותר מדי מכות, שאומר יותר מדי אני מתכוון שכאילו אני דיברתי איתו ופתאום הוא
כאילו, דיברתי עם אח שלו הגדול, והוא פתאום, הוא נתן לי בעיטה לבטן. זה לא כאב לי כי הוא בן 11, כן? נתנו לי גם פחית פה, אבל זה לא עשה לי שום קצוץ, כאילו. בקיצור, מישהו הגיע, איים עליהם, שהוא יזמין את המשטרה, כעבור כמה זמן, אני הזמנתי משטרה, כאילו, אני לא רציתי להזמין בהתחלה משטרה, אבל חברים שלי שכנעו אותי, אז הזמנתי. למה לא אכלתי פיקקס? עצור שנייה. אני אסיק קודם את האיירון ממנו. אין, זה האינסטינקטים, כאילו, האינסטינקטים שלי במיינקראפט, אני נוטה לעשות דברים בלי לחשוב. תגידו, הוא ארוך יותר מהרגיל? איירון גולם, בא לי היום באטון, טיירוני, סטאלי גולי, אני הולך ליפול בקצב הזה. בום, עולם סורווייבל, נגמר ביום הראשון, איזה משהו. פעם ראשונה שאני באמת עושה ארטקור ואני רוצה לסיים את המשחק. כאילו. מות, תמות, הכל בן פט פט, אני לא יודע מה קורה לי. הכל בן לקה פקה פקה פצ קצה פצ קצה ברה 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 ברה. תמות, יא חתיכת חרא ממתכת. יופי. לא נתת לי להשלים את המשפט עם המכות שלך, גם מעצבן אחד. איך אוהב את המוזיקה של מיינקראפט? תגידו, ידעתם שיש אשכרה פקודה? יופי, בול 3. 1-5, זה הכי קצת. או ש-1-2, לא יודע. בקיצור, איך אני אגיד את זה? ידעתם שיש את האופציה שפיזית, כאילו, איך אני אגיד את זה, עושה שיהיה מוזיקה כל הזמן, אבל כאילו, זה מה זה כיף. זה נותן נוסטלגיה כזאת לדברים. טוב, נראה לי אני מוכן. יאללה, בוא נצא. אין לי למה לקחת את זה, האמת היא. עד שאני לא נמצא בלייזרוד זה לא יהיה לי חשוב, ועד שאני נמצא בלייזרוד כנראה כבר יהיה לי משהו כזה. תמות! סליחה, אני לא מרביץ לילדים. ג'ונן. אח. אין בעיה. עוף מפה, עוף מפה, עוף מפה, תורי, תורי, תורי. יאללה, בוא נקפוץ ביחד. יא מניאק, מה אתה עוזב באמצע? הופלה. בוא הנה. אני לא רוצה להרביץ לך. אני רוצה, אבל אני לא אעשה את זה, כי זה יותר חזק ממני. חזיר! לא כשר, לא טעים. סתם. זה דבילי זה. אתם לא מבינים, אני באתי לבילוי עם חברים שלי היום, אני כאילו הייתי בתחנת מטרונית, פתאום ניגש אליי רב, אני הייתי עם אוזניות, כאילו אוזניות ותוך כדי בשיחה איתם, אני שמתי את עצמי על השטק what the fuck, זה פרה, נכון, ואני פשוט כאילו, איפה הייתי? כן, הורדתי את האוזניות, ואני כאילו, וואי למה אתה חומני, אני אגל אותך מייסוריך, ועליך אני אחוס. באם! אוקיי, אז ככה, אני הורדתי את עוד חומים, למה כולם פה חומים? מה זה העדר חומני הזה? לא שיש לי בעיה עם שחורים, כן? חומים, כן? וואי, עכשיו יצאתי באמת גזען. תגידו, זה תמיד היה ככה? אין לו שינו את הצבע, אוקיי, זה אותו בלוק כמו פעם. רגע. זה היה כמו חרא של יונים עדיין. רוצה את השוגר קיין. חזיר, אתה מת חזירוני קטנצ'וני שמנמנמוני, אני רוצה לטרוף אותך, אף פעם לא אכלתי חזיר, האמת, כאילו כנראה אכלתי, הייתי בדיסנילנד, כנראה היה לי בהמבורגר מתישהו, אבל לא זכור לי שהזמנתי אף פעם חזיר. חזיר! בפ. אוקיי, זהו. מה זה? תגידו, אתם רואים את הבן אדם מאחוריכם? כאילו, אני רואה ממש בן אדם מאחוריכם, תסתובבו שנייה. למה עשיתם את זה? אני גאה במי שלא הסתובב. למה? מי שכן הסתובב,
איך אני אמור לדעת שיש שם בן אדם? תגיד לי אתה או את. אני לא... איך אני אמור לדעת את זה? איך? אתה פיזית יודע שאין מאחוריך בן אדם, ואתה בכל זאת, בכל זאת בדקת. מה זה אומר? שאתה בוטח בי. אם אתה בוטח בי, תשים סאב. חשו, למה כולם פה שחורים? חומם לי קטן. בוא נלך לגן. זה משתלט עליי. אין לי אבן. אני בעידן האבן. יאללה, בוא נטייל. אני אגביר את המוזיקה. קדימה. מה שתק לי פתאום? אנו יוצאים לדרך, הופה היי, הופה חג'יר. יש לי התקפים. התקף. מה זה הרעש הזה? למה אני קופץ? זה מבזבז יותר רעב. סקווידוויד. תגיד, זה נכון שעשית ניתוח? הוא עשה ניתוח להסרת אף. סתם, אני יודע שאין אף, אבל סקווידוויד, בכל זאת, סקווידווידי. בא לי לאכול אותך, אתה מת עכשיו. לא, לאן אתה הולך אבל? אני לא יכול לשחות מהר. תמות. איך אני אוהב את המוזיקה? וואי. אוקיי, סליחה. אני לא יכול עם הגחליליות האלה. לא יודע למה, לא ציפיתי שהם יעשו עדכון כזה. איירון פיקאקס. כי אני אוהב לעשות פיקל איירון. כמה זמן סרטון יש לי? כמה זמן? דקה, 2, אוי ואי. נראה לי אני פשוט יחצוב וחמם, ובפרק הבא יהיה לנו משהו מחומם. מחר יעלה הפרק הבא. אני אומר מחר כי היום יום מיוחד ואני צריך ללכת להתאמן. אני אומר מחר כי כבר מאוחר, עכשיו 10:30. אני מתאמן בשעות הלילה, עזבו, אתם לא רוצים לדעת. אם יש פה עוד, יותר מדי. אם יש פה עוד מישהו שמתאמן בשעות הלילה, אז תנו סאב בלייק. יודעים מה? פרק ראשון עושים בית. אמנם בית זבל, אבל בית. אז מה אני צריך בבית החלומי שלי? אני צריך דלת. לא, אני צריך קצת אחורה את הדלת. ונשים עוד דלת. אי אפשר לשים דלת על דלת. למה? טוב, אתה אוף. ונשים פה את החומני הזה. ונשים פה את זה. יודעים מה? לא? רציתי לעשות משהו. לא משנה. יאללה. עכשיו להכין את הפרנס, כי אני רוצה לפרנס פה את המשפחה. כפרה עליכם, אנחנו מתים מעוני. בית לתפלצת, ממש. נגמר לנו הזמן. איזה באסה. אני הולך לסיים פה את הסרטון, אז תודה רבה שצפיתם. בואו תנו... נראה לי אני אסיים את הסרטון בנשיקה. לא ממני, ממנה.